סוחים ואף חופכי סאשור מתחיל בעזרת השם באמצע העמוד הקודם בנקודותיים. למדנו במשנה רבי יהודה אומר אין ביהו חומץ אלו שריפה. מאיפה המקור שלו? תניה עומר רבי יהודה. אין ביהו חומץ אלו שריפה והדין נויסן זה נלמד בקל וחיימו ומה נויסור של קורבונס? שאין נוי בבעלי רועי ובעלי מוצה. טון שריפה כמו שמפורש בפסוקים? חומץ שישנו בבעלי רועי ובעלי מוצה אלוהי לא כל שכן שטון שריפה. עומר לו, יתענו לך חומים, כל דין שאתה דון, כל כלבוכיימר שאתה רוצה לדון, תחילו לא סלע אחמיר. אתה אומר, חומץ שיותר חמור מנויסו, יהיה לו עוד חומרה. אבל וסויפי לו לא הוקל, מהחומרה הזו תצא גם כולה אין עוד דין, אתה לא יכול לדון כזה כלבוכיימר, כי העניין שכלבוכיימר זה לא אוסיף חומרה, כי הוא חמור יותר. אבל אם זה גורר כולה אז אי אפשר לדון את הכלבוכיימר הזה מעיקרו. וכאן תצא מזה כולה מה אתה אומר? לא ימוצו העצים לשרפוי, יהיו אישבו בוטל. ועתוירו אומרו תשביסו סור מבוטיכם מכל דובו שאתו יוכל להשביסוי. אז איך אתה יכול לבוא עם הקל וחוי להוציא את הפסוק למשמעותו, ולומר דווקא בעצים, לעשות שרפה, ואם לא יהיה לו עצים, אז הוא לא ישבית, אז תצא מזה כולה. אומר רש"י, אפילו שלמדנו בדף י"ד שרבי יהודה מודה שבשעז ביאורוי, אפשר לבאר בכל דבר, לא דווקא בשריפה ורש"י מפרש שם אחרת מכל הרישיינים, שהכוונה שאז ביורי זאת אומרת מחצוייז והלאה, אז לא יצא מזה כולה, אם הוא לא יבאר עד חצוייז, תגיע חצוייז, אז הוא יצטרך לבאר בכל ביור שהוא, הוא לא יושב בטל, אומר רש"י, אבל המחלוקת למעשה מרבי לחכומים, היא גם באופן שאדם יוצא לדרך שבוע לפני פסח, בתוך חודש לפני פסח, שאז הוא צריך לבאר, ואז זה לא ישז ביורוי לפי רבי יהודה דו דווקא בשריפה. ואם לא יהיו לו עצים, אז הוא יצא לדרך ויישאר חמץ. לפי חכומים, הוא יבער את זה בכל ביור שהוא, אז יוצא מזה כולה. רבי יהודה הסכים לדברים האלו, חוזה רבי יהודה ודא נוידי נחם. נויסו אוסור באכילה, וחומץ אוסור באכילה. כאן הוא כבר לומד מה מוצינו, רש"י אומר גזירו שווה, אבל האחרונים אומרים שלאו דווקא, הכוונה מה מוצינו. ברגע שזה מה מוצינו, אי אפשר לטעון יוצא מזה כולה. שיצא מזה כולה. התראה. נדרשה גם ממוצינו, אפילו שיוצא מזה כל הגזר כוסוב. אוסוב. נויסור אוסו באכילה וחומץ אוסו באכילה. מה נויסור בשרייפה, אף חומץ בשרייפה. אמרו לו, הנבלת הוכיח שהסורו באכילה, ואין נותרו נוסרייפה, כי מותר ליהנות ממנה. הוא אמר לו, אין הפרש, זה לא דומה. נויסור אוסו באכילה ואנוהים. וחומץ באכילה אם כך, מה אף חומץ אתה לא יכול להוכיח מנבלת שהיא מותרת באנוה. אמרו לוי שרניסקל יכיח, למדנו בדפים הקודמים, שאוסו באכילה הוא בא נועה, ואין נועה אונס ריפה. אמר לוי נויסור אוסו באכילה הוא בא והאוכל נויסור קורס. וחומץ אוסו באכילה הוא בא נועה, והאוכל חומץ ופסח ואונש קורס. מה נויסו בשריפה? אף חומץ בשריפה, ואתה לא יכול להוכיח משורניסקל שאין חיוב קורס על מי שאוכל אותו. אמרו לוי, חלבוי של שרניסקל יכיח. החלב של שרן ניסקל, יש עליו איסור של שרן ניסקל, ויש עליו איסור כללי של חלב. שעושו בא חילה, משום שרן ניסקל, משום חלב, ובא נועה, משום שרן ניסקל, ואונוש קורס, מי שאוכל את החלב, משום חלב, כל חלב יש קורס, ואין טעון שריפה חזר בו רב יהודה ודרש באופן שונה לחלוטין. חוזה רב יהודה ודא נוע נחו נוי סור יש נוי בבעל תוי סירו. וחומץ בבעל תוי סירו, בעלי בא לי, לי מוצא. מה נויסו בשריפה? אף חומץ בשריפה. אמרו לו, לא, יש נויסו שהוא לא בשריפה. אז זה יוכיח שלא כל בלטי סירו זה בשריפה. איזה נויסו לא בשריפה? או שום תולוי. אדם שעבר בשוי גג שחייבים עליה חטוס. אם הוא רק ספק עבר על האביירה הזו, מביא או תולוי, למשל. האדם אוכל כזייס, חיילב, חייב חטוס, אם הוא אכל בשויגג. היו לפניו שתי חתיכות, אחת חיילב, אחת שומן, והוא לא יודע איזה חתיכה הוא אכל, מביא אושום תולוי. האושום תולוי הזה נפסל, למשל, הוא נותר, או שהיה בו איזה פסול בשחיתא. מה עושים איתו? מחלויקס, רבי יהודה סובר בקבורי, וחכויים אומרים בסרייפה. מקור של רבי יהודה בפסוקים, כמו שטייסס מביא. עוד מחלויקס ביניהם וחטוס או אבו הבוע הסופק. אחת עושה עוף, אפשר להביא אותה גם באופן של ספק. אישה שהפילה, ספק ולד, ספק שהוא לא ולד, אז היא ספק יולדת. אז כדי שתהיה מותרת בקודשים, כל זמן שלא מביאה את הקורבנות, היא עושה את כל הסדר מספק, אבל צריכה להביא את הקורבנות. אז היא יכולה להביא עופות. עוף אפשר להביא גם על הסופק. אוי לא, אפשר להביא בתנאי. אם אני יולדת, אז אוי לסחויבו. אם אני לא יולדת, אז אוי לסנדובה. אבל החטוס יוכל להביא חטוס עוף, שאפשר להביא אותה גם על הספק כמו שחז"ל דורשים מפסוקים. ממילא היא מביאה אותה, אבל החטוס אסורה באכילה. כי הרי לחטוס עושים מליקה, לעוף עושים מליקה, אז על הצעד שהיא לא חייבת בחטוס, אז הנה וילה. מה עושים איתה? לפי חכומים שורפים אותה, כמו שאר פסולי קודשים. לפי רבי יהודה מטילים אותה לעמו, לתעלה שהייתה במקדוש. ממילא לדבורכו יוכיחו, שהם בבלטו הסירו, ויש להם את כל מה שיש לחומץ. הם אסורים באכילה ובאנוי ואונוש קורס מי שאוכל אותם ויש איסור של נויסו כמו כל הקורבנות. שאונו אמרים בסריפה ואתו אמר בקבורה או שם תולוי גם אתה אומר שהוא בקבורה אז ממילא אז אולי גם חומץ לא יהיה דווקא בסריפה. שא רב יהודה. רומא רב יוסף היינו דאמרין שיש פתגם כפ דחוטנה גורה כף עץ שהנגר חקק אותה בגבו עם הכף הזו ניס חרדלה הוא יאכל חרדל וישרוף את לשונו ואת חיקו בחרדל. זאת אומרת, אדם מעשיו גרמו לו את הנזק. עוד פתגם, סדנה בסדונה יוסיב. אדם נגר שבנה סד שבו מניחים את רגלי האסירים, ולפעמים הוא עצמו נתפס בבית הסוהר ומניחים אותו בסד שהוא, שהוא ייצר. מדביל יודי ממעשי ידיו, מהרמת ידו, וממלאכתו משתלם משתלם שכרו. רוב הוא אמר, גירא המייצר חיצים בגיראי מיקטיל. לפעמים הוא נהרג על ידי חץ שהוא ייצר מדביל יודאי משתלם. אותו דבר רבי יהודה, מזה שהוא אמר שאושום תולוי בקבורה, אז הוא עצמו גרם להפריך את הלימוד שלו. אבל למעשה אומרים הראשונים שרבי יהודה עצמו לא חזר בו, כי הוא סובר שאפשר לדון קל וחיימר אפילו שיוצאת מזה כולה, ולכן הוא לומד קל וחיימר מנויסו שחומץ דווקא בשריפה. למעשה יש מחלוקת גדולה כמי הלוכה והמנהג הוא כמו שמובא בשולחנוך וברמו, שהמנהג הוא לכתחילה לעשות שרייפס חומץ. ואיך החומים אומרים? לאו דווקא שריפה, מפר וזעיר לרוח, אם מתי לים. מסתפקת הגימור בדברי חכומים איבוי לו, איך קורמה? מפר וזעיר לרוח, לרוח חייבים לפרר, אי אפשר לזרוק סתם. ומפר ומתי לים, גם כשמתים לים צריכים לפרר. אוי דילי מי מפר וזעיר לרוח, אבל מתי לים? בהנה המפרה לא עולה גם על מתי לים. מתי לים אפשר גם לזרוק את הלחם, את החמץ, כמו שהוא לים. אותו ספק יש גם לגבי אבוידי זורי. אותנן נמי גבי אבוידי זורי, קאי גבנה. רבי יוסי, הוא צריך לאבד את הצלמים, את הפסלים. הוא לוקח את הפסל, שוי חק וזויר לרוח. אוי, מתי לים, ויבוי לו. איך קומה, מה כוונת רבי יוסי? שוי חק וזויר לרוח, ושוי חק ומתי לים. במתכת מתאים לשון שחיקה, בחמץ מתאים לשון פירור. אוי דילמה שוייחק וזרע לרוח, אבל מה לים בעיני. אומר רבי, מסתברי, אבוי דזורד לים המלח כהאזלם. כל המשנה של אבוי דזורד רואים שזרוקים את אבוי דזור לים המלח. אם כך, בים המלח ספינות לא עוברות שם, לא יבוא שחיקה, כי אין חשש שמישהו יאסוף כאן את הפסל, אפשר לזרוק אותו כך. חומץ זה לשער נוריס קוזי, לאו דווקא לים המלח. בואי פירוק כדי שספינה שתעבור כאן לא תמצא את החומץ. אז זאת אומרת, כמו שרואים בהמשך הגימור, כמו שטייסס מסבירים כאן, רבה לא מחלק בין אבודזורי לחומץ. שניהם, אם הוא יזרוק לים המלח, הוא לא יצטרך לפרר או לשחוק, ושניהם, אם הוא יזרוק לשאר נהרות, מותר לזרוק אבודזורי גם לשאר נהרות, הוא יצטרך לפורר או לשחוק. או מה לרבי יוסף? אדרבה איפכה מסתדרה, וטייסס כבר מעירים שהאיפכה לאו דווקא כי הרי באמת רבה לא חילק בין אבודזורי לחומץ. הקופונים הרבי יוסף טוענים כך. אין חילוק מים המלח לשער נערות, רק החילוק הוא כך. אבל דזורת דלוי ממיסו, היא ממתכת, היא לא נמסה במים. בואי שחיקה, בי אם בים המלח, בי אם לשער נערות. חומץ דמי מיס, הוא נמס חמץ, לאי בואי פירו בכל מקום. מביאה הגימור, טניה כבוסי דה רבה, טניה כבוסי דה רב יוסף. למדנו בברייסה, טניה כבוסי דה רבה, שצריך לפרר חומץ לפני שמטילים אותו לים. אויום מהלך במדבר בערב פסח, מפרה וזרע לרוח. את החמץ. מהלר בספינו בערב פסח, מפר ומעטיל הים. אז רואים שצריך לפרר את החומץ. טעניק אבסיידא רב יוסף, מהלר במיד ויש לו פסל, שוייחק בזויר אל הרוח. מהלר בספינו, שוייחק את הפסל ומעטיל הים. אז הוא ברייסה כמו רב יוסף. עכשיו שואלת הגימורים מה כל אחד יעשה עם הברייסה שמפורש לא כמותו. שחיקה שצריך לשחוק את הפסל קשה לרבי פירו שצריך לפרר את החומץ בברייסה הראשונה, קשי לרב יוסף. אומרת הגימורי כך, שחיק אל הרב בלא יקשי, כמו שאמרנו מקודם. או לים המלח, מה שרבי פתר לשחוק את הפסל, זה דווקא כשהוא זורק לים המלח. או הברייסה שאומרת שצריך לשחוק, לשער נאורס. המדברים שנוסע עם ספינה, זה שאר נאורות, שם רבי מודה שצריך לשחוק. פירו מה שכתוב בברייסה שצריך לפרר את החומץ לרב יוסף לא יקשי. או בחיטה. הברייסה מדברת בשק של חיטים שהחמיצו. אותם צריך לפרר, מה הכוונה לפרר? לפזר. כי אם הוא יזרוק את השק כמו שהוא, ספינה תבוא ותיקח אותה. או בנהמה, מה שרבי יוסף אמר, שלא צריך לפרר חומץ. בלחם, אותו זורקים לים, או זו נומס מיד, אז אין צורך לפרר אותו. אומרת המשנה, חומץ של נוכרי שעובר לו בפסח, מוטר בענו אחרי פסח. ושל ישראל, חומץ שהיה ברשוס ישראל בפסח, עושו בענו אחרי פסח, שנמר לא ירוע לכוסעו. הגימורת תבער זאת שהכוונה מדין קנס. אומרת הגימורת, מה נמס ניסן כדעת מי שנויה משנתנו? לאי רבי יהודה ולאי רבי שמעון ולאי רבי יוסי הגלילי. מהי? מה הם שלושת השיטות האלו? דתניא. חומץ בין לפני זמנוי, בין בערב פסח מחצוי סיועים, בין לאחה זמנוי אחרי פסח, אם החומץ היה אצלו בפסח, אוי ורולו מי שאוכל את החומץ בלאו. תאיר זמנו אדם אוכל רחמון ולצלם בתוך הפסח הוא אוכל חומץ אוי ורולוב בלאו וקורס. דברי רבי יהודה. רבי שמענו אמור חומץ לפני זמנו בערב פסח אחרי צהריים ולאחר זמנו חומץ שנותר לאחרי הפסח אין אוי ורולוב בלאי כלום. ויש כאן מחלוקת גדולה בראשונים מהי דעת רב שמען בערב פסח אחרי צהריים אחרי חצות. טייסס אומרים שגם רב שמען מודה שזה אסור באכילה אבל אין עליו איסר לב. תויכ זמנו אדם אוכל בתוך פסח, אוי ורולוב בקורס ובלאו. ממשיכה הברייסי, ומשוש עושו באכיל, זאת אומרת, מחצו ישאיום של י"ד, עושור אוסו באנוע. אוסון לתונקאמי, זה הולך לפי רבי יהודה. ממשיכה הברייסי מביאה דעה שלישית, רבי יוסי הגליל יוהימו, הוא שמע את התנועים שהם עושרים באנוע אחרי פסח, בתוך פסח, תאמר לעצמך, אי החומץ עושו באנוע כל שיבו, אפילו בתוך הפסח חומץ מותר באנוע. ממשיכה הברייסה, ומנין לא איכל חומץ משי שויס ולמעלו שועבר בלואיססה? כך ידעס אס רבי יהודה, שנאמר לא יסויכל אולוב חומץ. זה כתוב אחרי המצווה של הקרוב עשה פסח, לא יסויכל אולוב, על הפסח, חומץ. זאת אומרת, ממתי עשו לאכול חומץ? מזמן שחית עשה פסח. זאת אומרת, מי"ד בחצויס. דבר רבי יהודה, אמר לרב שימא מחייף שלום עקן? כן? כמו שטטס מסבירים, שהוא שואל האם אפשר לפרש אולוב על זמן שחיטת הפסח? ולכווננבר בהמשך כתוב כך לא יסויכל אולוב חומץ שבע סיומים תויכל אולוב מצס. את האולוב שכתוב בתויכל מצס אי אפשר לפרש בשעת שחיטת הפסח. הרי אז לא אוכלים מצות. אלא מה הכוונה אולוב בשעת אכילת הפסח? אז גם מה שכתוב לא יסויכל אולוב חומץ הכוונה בשעת אכילת הפסח. זאת אומרת בליל פסח. אם כן, מה אתם עולים על עשו איכל אולוף חומץ, זה בא להקיש אכילס חומץ לאכילס מאצס. בשור שישנה בקום אכיל מאצה, זאת אומרת, מפסח, מליל פסח והלאה, יש בבעל תוכל חומץ. ובשור שאינו בקום אכיל מאצה, זאת אומרת בערב פסח, מחצוייס, אינו בבעל תוכל חומץ. כך שנינו בברייסה. מבררת הגימור אם הייתה עמד רב יהודה. אומר אומרת הגימורת לא סקרו אקסיבה, לא יהיה אוכל חומץ. וכל מחמצס לא חילו לא חל או לאו חומץ. חד לפני זמנוי. זה לא יסויכל או לאו, מזמן שחיתס הפסח. ושתי הפסוקים האחרים, לא יאכל וכל מחמצס, אחד לאחר זמנוי. פסח, אחרי פסח נשאר חומץ שהיה אצלו בפסח, אסור. ואחד לתו זמנוי. אלו שלושת הלאווים שיש. ורבי שיבוי, חד לתו זמנוי. וכל מחמצס לא יסורחילו, מבוא אין לי אלו שניסחמץ מאילוב, חמץ שיתחמץ מאליו, מחמז דוב או רכה הכניסו לתוכו שאור וזה יחמיץ אותו מנין שגם הוא בליו, תלמוד לא ימה כל מחמצס לא יסריכה אילו. לא יאוכל חומץ? מבואי ללקדתניה. אל אבי ישגליל יא עם המיניין לפסח מצרים, הפסח שנהג במצרים לפני שהם יצאו, שאין חימוץ אינו יגלו יוי מרחוד, שהיה להם איסור של חומץ רק יום אחד, רק בתזבוב ניסן, תלמוד לא ימה לא יאוכל חומץ, וסומך ליה. היום אתם יועצים, ודורשים כאילו כתוב לא יאכל חומץ, היום. ורב יהודה, איך הוא דורש את הדרשות שרב שמעון דורש? כבר הרי צריך את שלושת הפסוקים, את שלושת הלאווים, לפני פסח, לפסח ולאחרי פסח. הוא אומר כך, מחמס מחמזדובו רחם מינולי, מיניה אף כרחמונה בלא שמחמצס. עצם הפסוק, כל מחמצס לא יצריך אילו בא ללמד אותנו עוד לאו. רק מזה שהפסוק שינה את הלשון ולא כתב חומץ אלא מחמצת, זה מלמד אותנו שגם איך מצמח מס דבר אחר נחשב לחומץ. רבי יוסי הגלילי שהוא דורש מהסמיכות להיום, שבמצרים היה איסור חמץ רק יום אחד מנולי, אי בו יסיימה מדי סומך להיום. עצם הפסוק נצרך ללמד אותנו עוד לאו, רק מהסמיכות להיום לומדים עוד משהו מזה, שבמצרים היה <YESTER1> רק יום אחד. אי בויסיימה סמוכין לא ידורש, הוא באמת לא דורש סמוכין, כמו שורים בגימור יבומס, שישית עשרה ביהודה, שרק במשנה תויר או רק בדבורים דורשים סמוכין. ממילא הוא באמת לא דורש את הסמיכות הזו, והוא סובר שבמצרים היה איסור חמץ שבעה ימים. ממילא, אז הפסוק הזה לא בא ללמד אותנו את זה, אלא יש לנו שלוש שלבים, לפני פסח, אחרי פסח ובפסח. עומר אמר, למדנו מקודם אברייסה, ומנין לא יאכל חומץ משי שוי סלמה לו שאוה בלויססה, שנאמר לא יאכל או לוב חומץ, על שחיטת הפסח, דיב רב יהודה. עומר לא ירבשימה וכי אפשר לא ימרקין, ועל מה לא יאכל או לוב חומץ, שיבא עשה ממתיכל ללוב מצס. שואלת הגימור ורב רב יהודה, שר פרקום על לרב שמן. עונה הגימור ורב יהודה אומר לוך, אה הוא, מה שהוא קש חומץ למעצה, זה דבר אחר. ליקויבו יכויבו אפילו בזמן הזה ודוסם. זה לא בא ללמד אותנו שאיסור חמץ זה דווקא בזמן שיש מצוות מצה. איסור חמץ מתחיל מזמן שחיטס הפסח, ומצה מתחיל רק מהלילה. הכהקש בא ללמד אותנו, כמו שאיסור חמץ נוהג גם בזמן הזה שאין קורבן פסח, כך גם אכילת מצה. אפילו שכתוב במקום פסח, אלמצו ומרורים יאכלו, אל תחשוב שאם אין קורבן פסח אין מצוות מצה, לא. כמו שיש בזמננו איסור חמץ, כך גם בזמננו שיבא סיומים תויכלו מצס. וזה הוא יקש חומץ למצס. ורבי שמעיל כוי ווי חוי הוא הרי לומד דבר אחר, מההקש הזה, מאיפה הוא לומד את זה? נפקלי מבוארב תויכלו מצויס, בלי קשר לקורבן פסח. ורבי יהודה אבו ערב נצרך מבואלה לטומה לשעויה בדרך רחוי אדם שהוא טמא בערב פסח, הוא לא יכול להביא קורבן פסח, מביא פסח שני, או שנמצא בדרך רחוקה. שאל כדאי תוכמי נאויל בפסח לא יאכל, מצה אמר ענם אלוהים, איכול כר כתוב על מצה סמורר הם יאכלו. קומה השמלון, אבל אין לנו מקור לזמן שאין בכלל קורבן פסח בעולם. אולי רק כשיש קורבן פסח והוא לא מביק, הוא טמא, הוא אוכל מצות. אבל בזמן הזה מנין? לכן נצרך הפסוק של שבע סיומים להקיש עוד איך, מצה לחומץ. ורב שמן, תומה ושוהה בדרך וכל הכל לא יצטרך קרוא. דלגורא מאורל, מי שלא נימול, אפילו באונס אומר רש"י, כימי סיוח ומחמס מילה. ובנייחו אומר רש"י, מי שנתנכרו מעשיו לאביו שבשמיים. הוא מומר, לא לכל הטורו. דכסי וכל אורל ויאכל בוי, וגם בני חור כתוב. ודורשים בוי הוא אינו איכל. וקרבם פסח הוא אסור, אבל איכל הוא במצ ובמורון, הוא חייב במעצו במורו. אז אם הם חייבים מעצום ברור, אז ודאי שתומשו בדרך רכוי כה חייבים. אז לא צריך פסוק לזה. אז הבוער רב יכלו מיותר לזמן הזה. ורבי יהודה הוא טוען כך. כסיף בהיו כסיף בהאי, נכון שאפשר ללמוד אחד מהשני, אבל בכל זאת התיר רצה לכתוב בכל אחד לחוד, ולכן בוער רב יכלו בא ללמד על תום תומשו בדרך רכוי כה. ובואי מלמד על אורלו בנייחו, אז אין לנו פסוק מיותר לזמן הזה שאין קורבן פסח. לזה נצרך ההקש של איסר חומץ למצווה סמצם. אז למעשה סיכמנו כאן את כל השיטות, ועכשיו הגימור בדף הבא תבהר כאיזו שיטה נשנית משנתנו. עד כאן דף חופחס.